היי תה, היי בייב. מה את עושה פה? מה אני עושה פה? מה אנחנו עושים פה? אם תוכן טוב זה פשע אני צריך מאסר, היוטיוב זה הממלכה שלי, אני הקיסר. קווין ליגי, מוכנים לקבל את המלכה? אנחנו דור של רשת, אתם דייגים עם חכה. הכל חרטה, נכון הכל חרטה, האינטרנט הפך את הטלוויזיה לאנדר.